בוקר טוב. פגשתי היום איזשהו לקוח חדש במטבחון של סקסס. מישהו שלא הכרתי אותו לפני כן. שאלתי אותו מה שלומו, אם הוא צריך עזרה, אם להביא לו לשתות, כזה. הוא אומר לי, תגידי, כל העובדים אצלכם בסקסס כאלה נחמדים או שאתם בוחרים אותם ככה? אמרתי, קודם כל, אנחנו בהחלט בוחרים את האנשים הטובים ביותר. אבל יחד עם זאת, יש לנו גם נוהל. יש נוהל אירוח לקוח במשרד, שזה אומר שמברכים אותו לשלום, שמציעים לו משהו לשתות. בהחלט, בהחלט, הכל מגובה בנוהל. זה אולי נשמע מצחיק, אבל אם אתם לא תקבעו מה הסטנדרט שאתם מצפים מהעובדים שלכם, שיהיה בעסק ואיך השירות שאתם רוצים שהם ייתנו, זה לאו דווקא יקרה מאליו. אז אנחנו יורדים לפרטים הכי הכי קטנים ועושים נוהל לאיך להכין קפה, לאיך לארח לקוח במשרד. כל הדברים האלה שנראים מה זה בסיסיים, שום דבר לא בסיסי ושום דבר לא מובן מאליו. אז תעשו לעצמכם נהלים, תקבעו מה הסטנדרט שאתם רוצים שהשירות שיקבלו הלקוחות שלכם וצאו לדרך. רק ככה זה יצליח. אז שיהיה לכם אחלה יום, אני אדווה פוקס מקבוצת סקסס ייעוץ עסקי, יאללה ביי.